תקליט. אז הם תכננו לך יום הולדת, רצו שהוא יהיה שמח וגם קדוש וגם טהור, והם עשו דבר מקורי מאוד שעוד לא נתקלתי בו בכל כמעט 7 שנים שאני דורש, וזה להפתיע אותך. ובמקום להביא לך מה שמביאים לילד בן 17, או במקום לקחת לך למקומות שלוקחים ילד בן 17, במקום לקנות לך כל מיני שטויות שקונים לילד בן 17, אז הביאו לך מישהו שאתה קצת יותר מדי נראה לי אוהב. אז אני רואה פה את האבא שלך עם דמעות בעיניים, מתרגש. אני רואה את האמא, כן, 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 כן. כן. איזה מתוק אתה. די לך, אני אתאהב בך בסוף, תיזהר. תיזהר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאריאל, חג לא שמח. היום יום הולדת לאריאל. אריאלוש, מזל טוב. מי שרוצה להפתיע את האבא, את הנכד, את הבן, את הדודה והדוד, לא משנה את מי, את החבר, את השותף, את האישה, את הבעל. להפתיע במקום שטויות, בשיעורי תורה כאלה, מוזמן להיות חלק מהמערך הגדול שלנו, של זיכוי הרבים בארץ ובעולם, שמשדר יום-יום שידורים, תקצירים, חיזוקים, לילדים כמוך, שבזכות שיעורים כאלה אוהבים יותר ומכבדים הרבה יותר את ההורים. מי שרוצה להיות חלק, כמוכם שהזמנתם, אתם הפתעה לילד ורוצה להפתיע או לעשות שיעור תורה ביום כזה קדוש, לקדש אותו עוד יותר, מוזמן לצלצל לארגון 050-63-222-63.